אני אתחיל מאיפה שדייב סיים. המושג ווקה, שאני לא יודע מי מכם מכיר אותו, אני שמעתי אותו לא מזמן, דרך אגב, דרך חומרים שדייב העביר לי, אבל מסתבר שמשנת 2007 כבר מדברים על ארבעה דברים שמאפיינים את הסביבה, volatile, uncertain, complex and ambiguous. זה העולם שאנחנו חיים בו. זאת אומרת, זה, כמו שדייב אמר, זה עולם שאי אפשר כבר לחזות פה את הדברים, ה-predictability, היכולת החיזוי שלנו, היא הולכת ופוחתת, ואנחנו נמצאים בעולם שבו דברים קורים בלי שנרצה, או בלי שנדע, או בלי שנחשוב עליהם, וזאת הנחת היסוד בראש ובראשונה שאני מדבר על טלנט, כי זה חשוב, אז ככה זה ברמת המסגרת. ובלי קשר לזה, יש מלחמה על הטלנט, כי לא יודע מי מכם קרא את המאמר בשנת 97 של מקינזי, עכשיו צריך להגיד מקינזי בשקט, כאילו לא... מקינזי. מקינזי כתבו על The War of Talent, הם כמובן עשו מזה ספר, דרך אגב, מי שרוצה, אפרופו מקינזי, יחפש מלקום גלדוול, כתב ב-2002, אחרי שאנרון קרסו, ואנרון הרי נוהלה על ידי איש מקינזי לשעבר, שעשה את מה שהם אמרו ב-War of Talent, והביא את האנשים הכי טובים, וכולנו יודעים איפה אנרון נמצאת ואיפה הוא נמצא. אז מלקום גלדוול כתב, מקינזי כתבו מאמר, שמשרת כמה את המטרות שלהם, ויש פה איזה משהו ככה שמזין את עצמו, אבל יש מלחמה על הטלנט, וכולנו יודעים, אתם יותר ממני, כי אתם חיים את זה, שאנשים טובים, אנשים כישורים טובים, אנשים שמתאימים לייצר את היתרון התחרותי של הארגון, הם מצרך הולך ו... לא אגיד קלה, אבל הולך ומתמעט, ולא בגלל שאין אנשים טובים, אלא בגלל שהמציאות משתנה, וזה מחקר של ASTD, שמדבר על זה שבעצם, בעוד שנתיים מהיום, המשרות שיהיו ידרשו כישורים שאין לאנשים. יש את הסרטים האלה, בטח אתם מכירים Did You Know, ואם מי שלא מכיר שאתו ביוטיוב Did You Know, אז ב-Did You Know יש שם משהו, סלייד שאומר שהאנשים שהולכים היום לבית ספר, המשרה שהם זה עוד לא מוצאה. כיוון שיש שם משרות, אני קורא לפעמים בעיתונים, בעיקר באזור ההייטק, משרות שאני לא מבין מה זה. זאת אומרת, אבא שלי יושב פה והוא ארכיטקט, תאמינו לי שארכיטקט בעולם של הייטק זה לא מה שאבא שלי עושה, ואני אומר, רגע, ארכיטקט, ואלף ואחד דברים שכל מהם מתפתחים. זאת אומרת, העסק, וזה חלק מהאבוקה שדיברנו עליו, עובד הרבה יותר מהר והרבה יותר אינטנסיבי מבעבר. זה חלק מדרך כלל מחוסר היציבות, זה חלק מחוסר היכולת שלנו לחזות את הדברים, כי זה קורה הרבה יותר מהר ממה שאנחנו סוגלים להכיל. אז לא פלא שאין טלנטים, כי אתה שואל טלנט למה, לדברים שבעצם עוד לא הומצאו, ו... דורשים דרך אגב כל הזמן גם עוד ועוד שיפור ביכולות, זה כבר לא עבודה על המכונה. נקודה מעניינת וזה שווה לחשוב, כי אתמול פייסבוק חגו 10 שנים, מי שלא יודע, אתמול נתן להם יולד 10. 12% מעובדי פייסבוק יש היסטוריה בגוגל. גוגל חגגה, לא יודע, 15, 16, 17, זה הסדר גודל, זה רק מלמד משהו על התחרות. זאת אומרת, פייסבוק קמה ואמרה, רגע, אני רוצה כמו גוגל, תביאו לי את האנשים של גוגל, The War for Talent. עכשיו אנחנו רבים על המשאב. אנחנו כבר לא רבים על הלקוח, גם קצת על הלקוח. כן, קצת במרכאות. אנחנו לא רבים על משאבים חיצוניים של חומר, אנחנו רבים על אנשים. ויש מלחמה. אנחנו רוצים את האנשים הטובים, כי מישהו טוב אומר שיש סיכוי להיות תחרותי יותר בהמשך. אז זו עובדה מעניינת שמצאתי תוך כדי עבודה על הדבר הזה, ופה קצת מסובך. זה גם לא רק עניין של HR. גם מנכ"לים אומרים, רגע, טלנט זה לא איזה נישה צדדית שמנהל או מנהלת ה-HR יסגרו את הפינה. אתם יכולים לראות פה, זה הכל מחומרים של PwC, שעושים, כמו כל החברות הגדולות, סקרים, גם את זה צריך להגיד בשקט סקרים עכשיו, אחרי דייב, אבל סקרים כאלה עם סטטיסטיקה, שואלים מנכ"לים, יש פה שני פריטים, שאלה ששאלו את המנכ"לים, זה קצת קטן למעלה, איזה מהדברים, או איזה מהתחומים אתה צופה שישתנו באופן דרמטי, ב-12 החודשים הבאים, גם ב-2011 וגם ב-2012, המקום הראשון, הדבר הראשון שמנכ"לים מציינים, זה האסטרטגיה לטלנט מנג'מנט. אתם יכולים לראות את התפיסה של אדום וכחול, אומר שינוי, הכחול שינוי גדול והאדום שינוי, זאת אומרת, מנכ"לים צופים שהאסטרטגיית ניהול הטלנט שלהם תשתנה ב-12 החודשים הקרובים בצורה דרמטית, כי הם מבינים שאם היא לא תשתנה, לא יהיה טלנט. וכששואלים מנכ"לים, מה מידת הדאגה שלכם לגבי הזמינות של יכולות של אנשים, אתם יכולים לראות את הגרף. יש לו איזה בטן כזאת ב-2010, ותראו את הקפיצה. 70% ב-2014, במחקר האחרון שהם עשו. 70%, זאת אומרת, 70% מהמנכ"לים אומרים, אין לנו את הכישורים, אין לנו את האנשים להצליח עם התוכניות שלנו. אין לנו את היכולות, ה-human capital, מה שאנחנו אוהבים להגיד,
כדי בסופו של דבר להצליח במשימה הארגונית שלנו, להתמודד בהצלחה עם השוק המשוגע, תחרות וכו'. ולא פלא שיש מלחמה, כי כולם יודעים, דרך אגב, אם נלך שוב ברוח דייב להיסטוריה ואנתרופולוגיה, מלחמות קורות מתי? ש? מחסור במשאבים. על מה הלכו מלחמות בהיסטוריה? על מים. גם היום, דרך אגב, הולכים מלחמות על מים. משאבים. משאבים, בדיוק. אוקיי? והסיפור פה הוא... למה אין? זה לא רק עניין של עלייה גדולה בביקוש, אלא גם יש במידה מסוימת ירידה בהיצע. זה מחקר מעניין שקשור למה שעדי תדבר עליו יותר מאוחר, של גוף שנקרא Kelly Services, שמתעסק במה שהם קוראים Free Agents בארצות הברית, בשוק האמריקאי. Free Agents זה מה שאנחנו קוראים פרילנסרים. והם מצאו עלייה, אתם יכולים לראות, מ-2008 ל-2011 גידול בכמות ה-Free Agents בשוק האמריקאי, מ-11% ל-20%, במחקרים האחרונים שלהם מדברים גם על 44%, זה כבר נראה לי מבהיל מדי. כן. לא, זה אמיתי. לא, כי מה שקורה, יכול להיות שאחרי 2008, ארגונים מעדיפים את מתכונת ההתקשרות הזו, ולכן אותם אנשים שאולי שהם רוצים להיות אמפלויז, אז מה שנקרא, הרמתי להנחתה, ואני אגיד לך גם למה. כי יש לכם פה את ההתפלגות ללמה. למה הם רוצים? אז אתם יכולים, 73% עושים את זה כי הם רוצים. כי הם רוצים אחד מהשניים. או... את היתרונות שבלהיות יזם, ואז זה באמת עניין של אופי, אני רוצה להיות יזם, או למטה, שזה החלק הגדול של 58% בצד שמאל, הם רוצים freedom, flexibility ו-opportunities. זאת אומרת, הם רוצים ולא עושים את זה ככורח. רק 25%, לא שאני מזלזל, עושים את זה בגלל economic necessity. זאת אומרת, בגלל איזשהו צורך כלכלי או ארגון שפיטר אותי ואין לי ברירה אלא להיות. זאת אומרת, יש פה כן נתונים, אם אני אלך ל-weak signal detection, זה כבר לא כך weak signal, אוקיי? זה חלק מהעניין. אז זה מסביר קצת אולי גם את הצד הזה, והאחרון שאני מראה, Kaufman Institute, זה ארגון שמתעסק ביזמות אצל צעירים בארצות הברית, עשה מחקר, 54% מבני המילניאלס רוצים להקים עסק משלהם. לא אומר שהם יעשו את זה, אבל זה מה שהם רוצים. שוב, אנחנו נמצאים בעולם שמצד אחד, כמות המשרות הולכת, והאופי של המשרות הולך ומשתנה, הצורך בסקילד ובטלנט הולך וגדל, בפועל יש לנו איזשהו פער גדול, לא רק בגלל שאנשים לא מגיעים לשם, אלא גם חלק גדול מהאנשים הטובים לא רוצים. ועכשיו אנחנו צריכים להתנהל בתוך הסיפור הזה, ופה אני נכנס קצת לדבר, על איך אני עושה, לא רוצה לטבוע פה מושגים, אבל איך אני עושה החזר על ההשקעה שלי בטלנט. ברמה ארגונית. ברמה ארגונית, כן. כי, שוב, מלחמה, הרי בסוף, אם יש לי משאבים חסרים, אני רוצה לגונן עליהם בצורה הטובה ביותר, אני רוצה להשתבש בה, אני מאוד אנוכי במלחמות. בדרך כלל זה הנטייה של אנשים להיות אנוכיים. המים הם שלי, הבארי שלי, וכל מי שהוא לא מהשבט שלי לא יתקרב לכאן, השבט שלי יוכל לשתות לרוויה שכולם, סליחה, יישארו צמאים. בסדר? עכשיו אנחנו באזור קצת לא אלטרואיסטי, אלא באזור אגוצנטרי. אז אני לוקח מעגל פיתוח הטלנט, שאני מניח שיש כל מיני דוגמאות וחלקכם מכיר, שמדבר על איתור, למצוא מה אנחנו מחפשים, לזהות האנשים הנכונים, פיתוח שלהם, לתת את החניכה, את המנטורינג, ללמד אותם, לעשות סוציאליזציה, לתת להם את הכישורים שנדרשים, לייצר את השימור שלהם לאורך זמן, לבנות המחויבות ואת הנאמנות שלנו כלפיהם, כי ארגון גם שלהם כלפינו, לתת להם את התמריצים הנכונים, את ההכרה הנכונה, כל הדברים האלה, ורק בסוף, סליחה על התרגום הקצת בעייתי, deployment, רק בסוף אני משתמש בהם, זאת אומרת, אני בניתי אותם ועכשיו אני פורס אותם בארגון שלי, בתפקידים הנכונים, מתעסק כמובן ב-succession planning, בניידות שלהם בתוך הארגון, ואת האנשים הטובים האלה שם במקומות שאני רוצה. מקינזי דרך אגב, ולא סתם כתבתי פה, ב-War for Talent אמרו, כל זה שטויות. מה שצריך לעשות זה למצוא את האנשים הטובים ולשים אותם במקום הנכון. וזה אנרון דרך אגב. יש לזה, אני אומר, לא מעט חומר כתוב, שלקחו את האנשים הטובים, בחרו בפינצטת הטובים ב-MBA של ה-Ivy League, ואמרו, אתם יודעים, וכמובן העסק הזה קרס. אנחנו מבינים היום שזה לא יכול לעבוד במסלול הקצר משמאל, אנחנו מבינים שזה עובד במסלול הארוך, ואין ברירה, זה חלק מהעניין, אוקיי? והדבר הזה בסוף לוקח זמן. וזמן, במציאות שהיא ווקה, במציאות שהיא היסטרית, במציאות שהיא נעה באינטנסיביות, הוא בעייתי, כי אין לי את הפריבילגיה של להגיד, אוקיי, בוא עוד קצת, צריך לעבוד מהר. והעובד שלי, הטלנט שלי,
אם אני לא אעבוד נכון, יגיד, מה, מה, מה קורה פה? לא מתאים לי, אני חותך. ולא משנה מה אני אעשה. אוקיי? אז הזמן, במקרה הזה הוא באוכרנו, והזמן, אם אני צריך להסתכל על זה רגע בכותרות שנתתי, מההבטחה, דרך ההשקעה, הפגנת המחויבות ועד המימוש, הוא ארוך. עכשיו, אני לא יכול להגיד כלום על ההבטחה, כי אתם מבטיחים, לא אני. אני לא יכול להגיד כלום על הפגנת מחויבות, כי הארגון צריך לעשות את זה. אני כן יכול להגיד משהו על הסיפור של ההשקעה. ואני שואל את עצמי, איך אני בונה, וזו השאלה ששאלנו את עצמנו, איך בונים, או איך עושים פיתוח נכון לטלנט? Having said that, כל מה שאמרנו קודם לגבי העולם המשתגע והמשתנה ולהתנהל בנורמלי זה המשוגע ובמציאות שבה דברים משתנים נורא מהר ויכולת החיזוי שלי, שוב אני חוזר לדייב, היא נמוכה ואז אם אני אתכנן משהו אפרופו הזמן עד שאני אגיע למימוש זה כבר לא יהיה מה שאני רוצה. Okay? וזאת השאלה הגדולה או במונחים של הסרטון הקרוב, זה איך אני מצליח להיות, לבנות משהו ולא לגלות אחר כך שמה שבניתי הוא אחר ממה שציפיתי. This man right here is my great grandfather. He's the first cat herder in our family. Herding cats. Don't let anybody tell you it's easy. Anybody can herd cattle. Holding together 10,000 half wild short hairs, well, that's another thing altogether. Being a cat herder is probably about the toughest thing I think I've ever done. I got this one this morning right here. And if you look at his face, it's just ripped to shreds, you know. You see the movies, you hear the stories, it's... I'm living a dream. Not everyone can do what we do. I wouldn't do nothing else. It ain't an easy job, but when you bring a herd into town and you ain't lost a one of them, ain't a feeling like it in the world. EDS, managing the complexities of the digital economy. זאת השאלה הגדולה, ובשביל זה הלכתי למושג שפחות כל מי שעובד פה בהייטק מכיר, שזה הסיפור של סקיילביליות. סקיילביליות, אני מיד עובד עם אנשי הייטק, אומרים לי סקיילביליות, סקיילביליות, אני אומר, מה זה סקיילביליות לכל הרוחות? כן, סילומיות הילד, בדיוק. הסלמה, סילום... אז זה סילומיות, מסולה. סקיילבילי זה מה שאני מצאתי ואנחנו אפשר ללכת לאבשלום קור. סילומיות או מדרגיות מלשון סקייל, אוקיי? אני גם אוכל תוגנים בבית ומדבר בסך הרחוק, זה בסדר. לא לאכול תוגנים, בדיוק. סילומיות או מדרגיות, אם אני הולך לרגע להגדרה של ויקיפדיה לצורך העניין מהעולם של מערכות באמת הנדסיות הגדולות, מערכת היא סקיילבילית שאני יכול בעצם להעמיס עליה, אוקיי, עוד דברים ולקבל את אותם תוצאות. אם אני אלך לעולם רגע של מחשוב, אם יש לי 1,000 משתמשים על מערכת ומחר יש לי 10,000 משתמשים על המערכת, המערכת נשארת יציבה ומניבה את אותם תוצרים, היא מערכת סקיילבילית. מערכת שלא יודעת לעשות את זה, לא סקיילבילית, כן? שחור ולבן. חשבנו על זה במונחים של אוקיי, אז בואו נראה, אפרופו עולם משתנה, אפרופו זה שאנחנו יכולים לייצר מסגרת אבל לא יודעים עד הסוף מה יהיה התוכן, איך אנחנו מייצרים בעצם סילומיות ניהולית, איך אנחנו בונים מנהל שאנחנו נותנים לו את הכלים, את המסגרת, ואחר כך מעמיסים עליו במונחים אחרי של IT, X משתמשים במרכאות, או מעמיסים עליו דברים יותר מתקדמים כמו יחידה יותר גדולה, אחריות יותר גדולה, ניהול פיננסי יותר רחב וכולי, ואנחנו בעצם מייצרים מנהל שמסוגל להתמודד עם זה ולא נכשל, אוקיי? וזאת התפיסה, או אם תרצו, ניסיתי להגדיר, ואני עוד עובד על זה, אבל אני חושב שתאהבו את זה, של סילומיות ניהולית, בעצם איך אני, היכולת להתמודד בצורה אלגנטית, ואני מאוד אוהב את המילה אלגנטית, כי אלגנטית בשבילי זה תמיד שאתה לא מזיע. הבן שלי עושה סקייטבורד, והוא עושה את זה לא רע בכלל, אבל יש רגעים שרואים שהוא מתאמץ, והוא רואה את הגדולים יותר, הוא בן 11, שככה בלי להתאמץ עושים את כל הקפיצות וזה, מבחינתי זה אלגנטי, בלי להתאמץ, בלי, סליחה, אם להתאמץ בלי שיראו, אוקיי? בואו נגיד את זה ככה. אבל איך אני יכול באמת בצורה אלגנטית להתמודד עם גידול במורכבות של העבודה, ולהפגין את אותה רמת ביצוע, אם לא יותר מזה, בסדר? שהיא ביחס דומה ליכולות שנוספו לי. ואז השאלה באמת, איך עושים את זה? ובנינו איזשהו קונספט שאומר, שלושה, לפחות כפי שאנחנו רואים את זה, שלושה בסיסים לפיתוח סקיילבילי, או ליצירת מנהל סקיילבילי, אם תרצו, כן, לתבוע איזשהו מושג, אז זה המושג. זה שלושה דברים שאנחנו מכירים דרך אגב, זה לא שהמצאנו פה את העולם החדש, אני חושב שהפרשנות והקונטקסט, שוב אני חוזר למשולשים של דייב, הפרשנות והקונטקסט
הם אלה שנותנים פה את, את הייחוד. אני חושב שהסיפור של מודעות עצמית ניהולית, אנחנו מכירים אותו מאז ומתמיד, אנחנו מבינים שאנשים בסופו של דבר באים עם איזושהי תפיסה שלהם ועם איזשהו מבנה אישיות שלהם ואיך הם פועלים. אנחנו מדברים פה על מודעות עצמית ניהולית במובן שאנחנו הולכים לעולם של פרסונליזציה. זאת אומרת, מודלים עם טווח כזה או אחר של סגנונות אנחנו מכירים, וניהול או מנהיגות מצבית אנחנו מכירים, אבל באמת היכולת שלי להבין מה הדבר שהכי מתאים לי. עשיתי פה פרפרזה על ה-Bring Your Own Device, שאנחנו מכירים היום בארגונים, שאנשים באים עם הטלפון שלהם, עם הזה שלהם, לא עם המערכות של הארגון, זה Bring Your Own Style. בעצם כדי לייצר מנהל סקיילבילי, אני צריך בן אדם שיבין מי הוא ומה הוא, מה סגנון הניהול שלו, במה הוא טוב, במה הוא פחות טוב, אוקיי? מה הוא היה רוצה לשנות, מה הוא היה רוצה לשמר, איזה דברים הוא יכול לשנות או לייצר סטייל שמתאים לסגנון, ואיזה דברים הוא נשאר איתם כי זה מישהו. וזה הדבר הראשון, ושוב, אנחנו מכירים את זה, רק צבענו את זה בקונטקסט. הדבר, אני הולך רגע לצהוב, שבעיניי הוא מאוד חשוב וייחודי, ושוב, הוא רוח הדברים שלי, מי ששמעתי מדבר פה לפני שנה ולפני שנתיים וגם לפני שלוש, ומי שעובד איתנו, מכיר את זה, זה ניהול בעולם משתנה. ושוב, אני חוזר לכל הדברים שדייב אמר, אני לא צריך לחזור עליו, אבל העולם נהיה פסיכי, צריך לדעת להתנהל בו בצורה אחרת. השיפט שיש בסגנונות ניהול, השיפט שיש בתפיסה של מהי מנהיגות מוצלחת, אוקיי? הדברים האלה קורים הרבה יותר מהר ממה שאני כמנהל מצליח ללמוד. דרך אגב, חלק גדול מהמנהלים, גם בסוף יושבים בארגונים מסוימים וחיים את ה-state of mind של הארגון, אוקיי? לפעמים שאתה יוצא החוץ, אתה מגלה שהעולם נורא השתנה. הוורסטיליות, היכולת שלי להבין מה הפרדיגמות הקיימות, לשאול את עצמי איך נכון להתנהל בעולם משתנה, אוקיי? ולקבל כלים, זה הסיפור של ניהול בעולם משתנה. והדבר השלישי שהוא מאוד חשוב, אפרופו cattle and cats, זה ניהול בהיקפים גדולים. אחד הדברים שאני פוגש לפעמים אצל יועצים שיצאו דווקא בתפקידי מנכ״ל, פגשתי כאלה, הם באים לייעץ לארגון, ומה שהם אומרים זה בוא נעשה את מה שעשיתי עם ההנהלה שלי. למה? זה הצליח לי בעבר. עכשיו זה לא בטוח שזה, ושוב, דברים ששמעתם בבוקר, לא בטוח שזה הדבר הנכון, כי מה שהצליח לי בעבר כשניהלתי 50 איש ביחידה שהייתה אולי באוריינטציה יותר טכנולוגית ופחות עסקית, לא בטוח שילך מחר עם 100 איש ביחידה שיש לה אוריינטציה יותר עסקית ופחות טכנולוגית, שלא לדבר על 200 ו-300. והשאלה, מה ליניארי ומה לא ליניארי, היא שאלה מאוד חשובה בהיבט הזה של איך אני מנהל בהיקפים גדולים. אז זאת התפיסה, ואם אני צריך, ואני יודע שאני קצת מאחר, אז אני אעשה את זה קצר, בנינו איזשהו סילבוס, ואני אראה לכם אותו ככה בקצרה, שמתייחס לכל הדברים האלה, וכמובן שבסופו של דבר הסיפור זה לבחור את הדבר הנכון. סליחה, שכחתי, יש לי שקף הכי יפה מכולם. שכחתי אותו. אמרתי, זה נורא נחמד שמוכיע קודח מעלה רעיונות כאלה. בואו נראה רגע אם זה תופס את המציאות. ואז מצאתי משהו שתרצו נשלח עם רפרנס, Global Talent Survey 2021, שנעשה לפני שנה וקצת, על ידי Oxford Economics. Oxford Economics זה מין זרוע מסחרית של כל הדבר הזה שקוראים לו Oxford באנגליה, של כל הקולג'ים, והם בנו שם ליסטה של 20 מיומניות שלדעתה נדרשו ב-2020 או 2021. בחרתי את הטופ 10, זה ליסטה של מיומניות דיגיטליות ובין אישיות וכו', וראיתי שהן מסתדרות לי לא רע בכלל עם הדברים האלה. אתם יכולים לראות הסיפור של התמודדות עם מורכבות ועמימות ומוכנות לתרחישים מרובים יושב על עולם משתנה, הסיפור של ניהול שונות יושב במודעות עצמית, הסיפור של עבודה בסביבה וירטואלית, co-creativity, מי שמכיר אותי מכיר גם את המושג, teaming, כל אלה יושבים איפשהו באמצע, בין מודעות עצמית, כי זה משהו שקשור נורא אליי ולאגו שלי וליכולות שלי, וקשור לסביבה המשתנה, לעולם בלי היררכיות, למבנים ארגוניים גמישים וכולי. ואתם יכולים לראות ניהול בהיקפים גדולים, הבנת כללי שוק בינלאומי, שמאוד חשובה, בניית יחסים קרובים עם לקוחות, יושבת גם במודעות וגם בניהול בהיקפים, ככה שיש איזושהי, אפילו אני יכול להגיד, סוג של אישוש, לפחות אותי זה הרגיע, לגבי הרעיון שלי. ואז אני הולך קצת לדברים, על מה אנחנו מדברים, במודעות ניהולית עצמית, אנחנו בראש ובראשונה מדברים על ניהול, על לרסן את האגו. הפרדיגמה המרכזית מבחינתי אצל מנהל זה שהוא כבר לא במרכז העניינים, הוא כבר חלק מהעניינים, והוא חלק מהעניינים במובן שהוא ראשון בין שווים, אבל הוא חלק מהעניינים. שוב, לא תמיד, לא כל הזמן, אבל זה חלק מההבנה, אפרופו ניהול סקיילבילי, היכולת שלי לרסן את האגו, כמובן לייצר נטוורקינג לא חדש, לבנות חוסן מנטלי, איך אני מתמודד עם אי ודאות, אוקיי? כולנו בונים חוסן מנטלי, כולנו, יש לנו אתגרים לאורך הזמן, אבל
להבין רגע מה רמת החוסן המנטלי שלי, לשאול שאלות של איך אני יכול, איך הצלחתי בעבר ומה אני יכול לעשות עם זה בעתיד, לממש את זה בצורה כזאת, כי אנחנו מניחים שטלנט יצמח לתוך ארגון שבו רמת אי-הוודאות תלך ותגדל, לתוך תפקידים שיתרשו יותר התמודדות מנטלית מהסוג הזה. הנושא של השבחת הערך הניהולי העצמי, להבין עוד פעם במה אני טוב, איך אני מחזק את זה, במה אני פחות טוב, אנחנו מכירים. ו-teaming capabilities, שזה בעיניי הדבר אחד החשובים, כיוון שאנחנו מדברים על עולם שבו כבר לא יהיה team, זה יהיה teaming. אני בא לצוות, מנהל אותו לרגע, עוזב את הצוות, הולך לצוות אחר. היכולת הזאת להתחבר עם אנשים מהר, לייצר אמון, היא לא פחות חשובה. הייתי מוסיפה פה, כן. אפשר, בבקשה. לא יודע הכל. אני איתך, זה הסיפור של האגו. אבל האגו אפשר לפרש את המובנים, את צודקת. ואחד הדברים שהם מאוד חשובים לכל מה שנאמר פה בעודם, זה איך אני מבין את זה במודעות שלי, ויש לי עוד הרבה דברים שאני לא יודע. מסכים ב-200%. אני רץ, כשמסתכלים על ניהול בעולם משתנה, וזה דברים שאנחנו, לפחות מי שעובד איתנו מכיר. איך אני מתמודד עם מערכות אנושיות מורכבות בסגנון הדברים שדייב דיבר עליהן, איך אני מייצר מנהיגות שתואמת את הסביבה המורכבת, זאת אומרת, התאמה של הסגנון, להבין רגע מה יש בארסנל היום כשמדברים על סביבה כזאת, ניהול בתנאי ודאות, סיפור של סושיאל נטוורקס, איך אני מנהל דרך רשתות חברתיות, יש ארגונים שעושים את זה, נייס מתחילים לעשות את זה בארץ, אני מניח שגם בחול. מה שדייב מדבר, איך אני עושה safe to fail experiments, הוא לא אמר את זה, אבל במילה אחת, הניהול האמריקאי אומר, אני עושה fail safe, דברים שבעצם לא יכולים ליפול, לא יכולים להתקלקל. דייב בא ואומר, בוא נעשה הרבה, לא דברים גדולים שכאילו יש להם יומרה לא להתקלקל, אלא בוא נעשה הרבה דברים קטנים, נבדוק אותם, אם הם יצליחו נהדר, אם לא יצליחו לא קרה אסון. safe to fail experiments, חשיבת עתיד, שעדי תדבר על זה קצת בהקשר שלה, עדי ואני מכירים הרבה שנים, בנינו איזשהו קונספט נחמד, איך אתה מלמד מנהל דרך, בדרג ביניים, לחשוב על העתיד, לחשוב עוד שנתיים מה יהיה בדיסציפלינה שלו, לא אסטרטגיה. אני כיועץ ארגוני לפני כמה שנים אמרתי מה מעניין אותי, מה הולך להיות פה, הגעתי לקומפלקסיטי, ואני חושב קומפלקסיטי כי אני מניח שזה יהיה הדבר שיעזור לי בעתיד ברמה של הכנסות ופרנסה, אוקיי? אני מנהל תפעול, מה הולך לקרות בעתיד, לא לגלות בעוד שנתיים שהשתנו מתודולוגיה בתפעול, אלא לזהות אותה מראש ולהכין את עצמי. לחשוב עתיד, מיומנות מאוד חשובה, וכמובן הסיפור של ניהול בין-דורי. ואחרון חביב, לא הולך יותר מדי להיכנס, שני דברים שאני חושב שהם חשובים בניהול בהיקפים גדולים, ואני פחות מתייחס להיבטים הכמותיים, כי אני חושב שביזנס סייבי, כאילו ידע עסקי, דברים כאלה זה חשוב. אני חושב שאחד הדברים הלא ליניאריים שקוראים למנהל בדרגים האלה, זה היכולת לייצר השראה או העצמה מגבוה. דרך intermediates, דרך מתווכים, לא באופן ישיר. הרבה פעמים אני רגיל כטלנט לעבוד עם חבורה קטנה. דב היה אומר לכם 5-15 זה סוג אחד של תרבות, 15-50 סוג אחר, 50-150 סוג אחר. ביכולת שלי לתקשר, ביכולת שלי להשפיע, ביכולת שלי להקרין דברים. כשאני עובר מניהול של 50 איש לניהול של 150 איש, כל סיפור המנהיגות שלי, היכולת שלי לייצר השראה, העצמה, כל המילים היפות האלה, משתנה, וזה בעיניי אחד הדברים הלא ליניאריים החשובים שיש כאן. זהו, זאת התפיסה. בסופו של דבר, אני חושב שהרעיון זה לקחת באמת את שלושת העוגנים האלה, ואפשר להתייחס אליהם בכל צורה ולבנות אליהם כל דבר שרק רוצים, אבל מה שבעיניי חשוב זה באמת החיבור בין שלושת העוגנים האלה. זה בסוף, מה שאולי, אם נסכם במשפט הזה, אומר שזה בסדר, טלנט זה חשוב, ואנשים המוכשרים הם חשובים, אבל בלי עבודה אי אפשר לנצל את זה, או אם אני אלך לפרפרזה שאמר וידאל ססון מעצב השיער פעם, ואני אומר את זה בתרגום מאנגלית לעברית, ואל תזלזלו, הוא לא היה ספר, הוא היה מעצב שיער, סתם, הלוואי עלינו האימפריה שלו, אבל מה שהוא אמר והולך גם בעברית, זה שהמקום היחידי שבו הצלחה באה לפני עבודה זה במילון, תחשבו על זה, זה מה שאנחנו מדברים, טלנט זה נהדר, הדרך שלנו לפתח אותם, היכולת שלנו להקנות להם את הסקיילביליות הזאת היא המפתח אולי להקטין את הסיכוי שהטלנט הזה ינשור לנו באמצע הדרך. תודה רבה לכם.